אני בן להורים ניצולי שואה. אמי שרדה את מחנות המוות ברגן-בלזן ואושוויץ, ואבי העביר את המלחמה בפלוגת עבודה של הצבא ההונגרי. למדתי בישיבת הכותל ובישיבת מרכז הרב, וכיהנתי במשך 11 שנים כרב קיבוץ עין הנציב. אחרי שפרשתי מתפקיד הרב, לימדתי באוניברסיטת בר אילן ובמספר מכללות, וחקרתי בין השאר את הדילמות ההלכתיות שעלו בימי השואה. סגרתי מעגל. למדתי תנ"ך במכללה ירושלים לבנות, מגדולי הרבנים. גם זכיתי ללמוד אצל נחמה ליבוביץ' זיכרונה לברכה בטורו קולג'. במשך 40 שנה לימדתי תנ"ך ותורה שבעל פה במקיף הדתי בבית שאן, ואחר כך באולפנת חורב בירושלים. למעלה מ-20 שנה לימדתי בבית הכנסת דף יומי בשיעור שייסד חברנו יונתן ברויר עליו השלום. לפני 22 שנה אהרוני ביקש לקיים שיעור גמרא לעילוי נשמת אמו זיכרונה לברכה, והוא נמשך בהתמדה עד עצם היום הזה. אנחנו לומדים בבלי וירושלמי, וברוך השם זכינו כמה פעמים לעשות סיומי מסכת חגיגיים. לפני כשנה הציעו לי להצטרף ליוזמה של דליה הכהן ומרים בלוך ללמוד בכל יום ראשון את פרשת השבוע לקראת השבת שתבוא. יעל ניסן מארחת את השיעור בביתה, וברוך השם החבורה לומדת, הולכת ומתרחבת. אני יחזקאל שרגא בן יעקב משה ואסתר ליכטנשטיין זיכרונם לברכה. ואני חווה ליכטנשטיין בת אברהם וייטמן זיכרונו לברכה מלוחמי הפלמ"ח, ואימי מרים וייטמן תיבדל לחיים טובים וארוכים. מתכבדים להדליק את משואת לימוד התורה בשם אוהבי התורה ולומדיה. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר.